אני רוצה לראות את בית המשפט הגבר שלנו צור בבקשה להילחם בערבים שיעשו לא בהפרדה, אני רוצה לראות אותם בבקשה. גברים רק על חרדים, זה מה שאתם יודעים לעשות, למה אתם יודעים שזה עם שקט, הם לא השתגעו, יש להם תורה, יש להם יראת שמיים. רבותיי, אם היינו אינדיאנים, אם היינו נשארים אינדיאנים כמו פעם שהיו הופכים מכוניות בהפגנות חרדיות, מה שהאתיופים עשו זה אפילו לא פרומו מה שקורה פה במדינה, ממה שקורה עכשיו עם השטויות שהם עושים, היו הופכים שורפים כל, פה כל פינה, שתדעו לכם. מי שבולם את הכל זה רק התורה דרך דרכי נועם. רבותיי, הם דורכים עלינו בגלל שאנחנו שקטים, אנחנו נמשיך להיות שקטים, אנחנו לא נשתנה כי זה התורה שלנו, אבל הם מנצלים את זה לרעה. רבותיי, אילו היינו מטורפים, אתם יודעים מה היה קורה פה במדינה? היו מבעירים את כל המדינה הזאת, מבעירים את כל המדינה הזאת, אתם לא יודעים כמה כוח יש לעשות את זה, אין לכם מושג. אתיופים זה אפילו לא, הם אפילו לא פיפס ממה שיש כאן, מהעוצמה של החרדים, ושם זה לא סתם על איזה הפגנה בשביל להשתגע, זה מלחמת ג'יהאד. רבותיי, שזה מלחמת קודש, אנשים נהיים מפגרים, הם לא רואים בעיניים, הם לא יהפכו משטרות, הם יהפכו את המדינה הזאת אבן על אבן, אבל הם לא יעשו את זה. למה? כי הם שומרים על התורה, כי התורה היא נפלאה, כי התורה היא דרכי נועם. אז צריכים להצדיע לאנשים האלה, שאפשר אפילו שהם דורכים עליהם, הם לא באים לעשות את מה שהם עושים. אז כל אחד מאיתנו, רבותיי, יבין שאנחנו צריכים להיות חזקים, ואנחנו צריכים לחזק גבולות הקדושה. והמלחמה השקטה שלנו היא לא ברעש השם, ולא נלחמים מגרשים חושך עם מקלות. הכוח שלנו, רבותיי, זה עוד סרטון, עוד דיסק, עוד ספר, עוד שיעור תורה, עוד יהודי להכיר לו את הקדוש ברוך הוא, עוד יהודייה תכיר את השם. רבותיי, אנחנו ננצח אותם ובענק. אלה ברכב ואלה בסוסים, הם יבואו ויביאו תקציבים מכל העולם, והם נסו להפכו את כל עם הזה לגויים. אלה ברכב ואלה בסוסים, ואנחנו לא צריך את זה. שם אדוני אלינו נזכיר, השם ילחם לכם ואתם תחרישון. התשובה תהיה פשוטה, רבותיי, הם קרעו ונפלו ואנחנו קמנו בנתעודה.